היי, חד. נילס אולגרסון. אמיר המלך. נילס אולגרסון. איזה אסון, איזה אסון. בגלל שהיית לא נחמד, הפכו אותך לחתיכת גמד. יצאת לנדוד עם אבזי הבא, יחד עם אוגי האוגר המוזר. שושו השועל, שושו השועל, איזה מין מניאק אתה בכלל. כל היום אבזים מחפש ולטרוף, חתיכת מעבול זה בדם של קוף. אמיר, תעביר לך. בסוף גילית שהכל היה חלום. תפסיק עם עצבים, זה לא פתרון. לא, זה לא פתרון. איזה אסון.